הסרט צ'רלי וחצי הפך כבר מזמן לסרט פולחן. ועכשיו, 30 שנה אחרי, מתאספים הכוכבים לצלם סרט המשך, צ'רלי וחצי 2. כך הותקן הסיפור של צ'רלי וחצי לימינו. צ'רלי הוא סטודנט אשכנזי שמתאהב במיליונרית מזרחית. המורה אומרת, היא לא מרגישה טוב, אז לא הלכתי היום לבית ספר. בסדר, זה דבר חשוב, מיקו. תראה מה עשה למכנסיים החדש! לוכלכת? אתה מכיר אותה, מיקו? בטח, מי לא מכיר אותה זאתי? זאת שרית חדד, מיליונרית. אומרים שלמארגן שלה יש בריכה בבית, פוצצים בכסף. היית רוצה להיות מיליונר, מיקו? איך אני אהיה מיליונר? אני בקושי יודע לספור עד 10, אני יודע לספור עד מיליון. אס! וגם בסרט הזה נשמרים היחסים האדוקים בין צ'רלי ומיקו. צ'רלי, אני הולך לסופר להביא חלב, אתה רוצה משהו? מיקו, סופר זה לא המכולת בשכונה. שם אין דאווינים. שם הקופאית לא יכולה באנגינה. ואם מציעים לך מבצעים או כרטיס מועדון, מיד תגיד... שהלכתי לסופר, בכיתי, בכיתי הרבה. נראה לי נתגעגע אליו. אהלן, צ'רלי! אהלן, מיקו. מה זה הדירה הזאת? זה נראה אשכנסי לגמרי. היא בטוח תזרוק אותך. אתה צריך משהו יותר עממי. מה זה? זה נראה כמו כוס המחסי ואתה מבסוט. ככה יותר טוב. ומה זה? מה אתה רואה ערוץ 8? מה אתה דפוק? היא בטוח תזרוק אותך. שים משהו יותר עממי. טוב, בקיצור אני הולך לסרט. מיקו, בוא רגע, בוא רגע. מה צ'רלי? תראה מיקו, סרט זה לא כמו בשכונה. סרט זה סיפור אחר לגמרי. שם אין דאווינים. שם על הסדרן אין אנגינה. ואם מציעים לך פופקורן, אתה לוקח את הקטן, מיקו. שהלכתי לקולנוע, בכיתי, בכיתי הרבה. נראה לי, אני אתגעגע אליו. יא ורדי, איזה שפע. יש פה סצנה נורא חשובה בסרט, שצ'רלי מזמין אליו הביתה את שרית חדד, והוא מנסה בעצם להסתיר את האשכנזיות שלו. היי צ'רלי. אהלן, שרי, רס. איזה בית אותנטי. אותנטי, אותנטי. לך, רס. די ארסני. מה זה? זה... זה עיתון, אני קונה אותם של התמונות, אני לא... יש פה ציצים לפעמים, את יודעת? לא יודע לקרוא, אני אנאלפבית, אני... אלא שלמחרת, שרית בטעות מגלה את האמת. צ'רלי הוא בעצם מדריך פסיכומטרי. מי קורא את המשפט? השפן הקטן שכח לפתול הדלת. הצטנן המסכם ופיטט שפשובה. מה היה אמור להיות במקום פתל? סליחה, פה זה נהיגה מונה. שרית. שרית. נראה לי שאכלת אותם. שרית. מה קרה, מיקו? למה אתה עצוב? עזב אותך, הלך לבלונדינית. נדעי להסתייק מפה לפני שאני לא יודע מה אני אעשה לך. עזוב אותך, צ'רלי. תאמין לי. כל הזמרות המזרחות האלה חנטריש. תאמין לי, תמצא לך איזה זמרת אשכנזיה כמו אפרת גוש. באמת התורה, צ'רלי. חלאס! צ'רלי הנסער רודף אחרי שרית עם המכונית שלו ומדרדר אל התאום. זהו, הסוף. הלו, שרית? זה צ'רלי, הוא בבית חולים. הוא פצוע קשה, לא יודעים מה יש לו.
אנחנו דווקא כן יודעים מה יש לו, וכשאדוני הגיעו תוצאות הבדיקות. הוא פצע קשה, כן יודעים מה יש לו. יש לו מוגלובין נמוך ולחץ דם עד 120. הוא צריך לאכול הרבה ירקות. הרבה ירקות. שצ'רלי היה בבית חולים, בכיתי, בכיתי הרבה. צ'רלי אכל הרבה ירקות, הבריא ואז חזר לנקום בססו. צ'רלי. ססו. אני בדיוק ממהר לארוחה חגיגית. ארוחה יותר חגיגית. צ'רלי, צ'רלי, זה לא מה שאתה חושב. אהלן, ניקו. ארליך, תביא אורז, מקרוני וביצים. כמה ביצים? כמה שיש. מה זה? נשארו רק בצלינדר. תראה, צ'רלי, אני רציתי לומר לך. בתיאבון ססון. אמא עדיפה. שמיית אומר על הסוכר. מה זה, איש השלג בולי, מה זה? זה מול מה שחסר לי באוסף. טוב, בקיצור, צ'רלי, אני רוצה לשבת בכיסא בחוץ, למה חם פה מכל הבלגן. מיקו, כיסא בחוץ זה לא כיסא בפנים. זה סיפור אחר לגמרי. שם אין דוויני. שם הכיסא אין לו אנגיל. אם אתה רוצה לשיית והכיסא רטור... נראה לי שהוא התגעגע אליי. רגע, אני התגעגע אליי. הוא בטח התגעגע אליך.